כאן חיים כהן, היום אנחנו עוברים על בנט אוברו, חתירה כנגד מוט, בהטיית גב. כאן אתכם ביקשתם את התרגיל הזה, מדריך לתרגיל הזה, והיום אנחנו נעבוד שלב שלב כמו הדדליפט שעשינו, איך עושים את התרגיל הזה. זה לרדת עד הברכיים, החזה למעלה. אוקיי, מי שלא ראה את הסרטון דליפט שלי, אני אשים שם לינק. אוקיי? אז מתחילים מפיסוק ברוך הכתפיים. כל הזמן לשמור שהחזה בחוץ, כתפיים אחורה ולמטה, שהבטן מכווצת. אוקיי, אם הבטן שתכננו אותי מכווצת, תעשו חתירה ככה. אוקיי? זה לא טוב. אז מתחילים בזה שמרימים עמוד, רוחב כתפיים, הרגליים ברוחב כתפיים, חזה בחוץ, כתפיים אחורה ולמטה, זה השלב הראשון. אחר כך ברכיים, חזה, ופה עצרנו. אוקיי, אז עצרנו את הירידה בברכיים, זאת אומרת, הכף יד הגיע לברך, אוקיי? פה אנחנו מוציאים את החזה בחוץ, מקפצים את הבטן, מסתכלים למטה, לא פה. אוקיי? ופשוט נביא את המפק לגוף. שימו לב שאנחנו לא רוצים לעשות את זה יותר מדי. כאן. נביא את המפק לגוף, הגיע לקו של הגוף, חוזרים למטה, בשליטה. לא זורקים תמות. מה שיכול לקרות לחלקכם, זה שכשאתם מתחילים את החזרה הראשונה, בגלל שזה קשה, אתם עולים למעלה, ואז כל החתירה נראית ככה, מפה, בעמידה. אוקיי? זה יהיה הרבה יותר קל, פשוט כי אתם עומדים. תמיד שימו לב שהכף יד מגיעה בסוף לברכיים, ואז התנועה היא מפה. אוקיי? הדגשים כמעט כמו בדדליפט, כמו שאמרתי, חזה בחוץ, רוחב כתפיים, כתפיים אחורה ולמטה, בטן מכווצת, ולרדת על הברכיים. עכשיו, מה שאני מאוד אוהב לשלב באימונים שלי זה לשנות אחיזה. זאת אומרת, במקום לתפוס כאן, מדי כמה אימונים אני פשוט לתפוס בסופינציה, ככה, הפוך. פה זה גם ישמור, ייתן לכם יותר שליטה בחזה בחוץ, בכתפיים אחורה, וזה פשוט כיף לשנות מדי פעם. ואז אתה תגיד לי רק ככה. למי שחווה כאבי גב בתרגיל הזה, כאבי גב תחתון, הסיבה מאוד פשוטה שהבטן שלו לא מופלת, אז כל הגב התחתון לוקח את העומס. כל הזמן לקבץ את הבטן עם הגב התחתון. אוקיי? זאת אומרת שאתם נמצאים פה, אם מישהו יבוא וייתן לכם אגרוף לבטן, יש שם עץ, יש שם פלדה. אוקיי? אז זהו, עד כאן, מאוד פשוט, תעשו שלב שלב. ושתפו את הסרטון, תנו לי לייק קטן, תגובה ויום טוב.